מה זה חביב? וזה יש לכם, יש? זה קורה. לחטיבה, התלמידים חושבים על בית
הילדים, מה הפלא שזה כזה כיף? ממש נחת. מגיע לה ליהנות מאיתנו. למי? למנהלת בית הספר. עירית ימיני, מנהלת בית הספר, שאי דברייך בבקשה. בוגרים, הורים ואורחים, ערב טוב. מחוגי השעון אינם עוצרים מלכת, והנה אתם בסיומה של תקופת הילדות, כאשר 6 שנים מתוכה ביליתם בבית ספר אלונים. אתם יוצאים לתקופה חדשה, מצוידים בידע, בזיכרונות, באסטרטגיות למידה ובחוויות חברתיות, בחלקן נפלאות ובחלקן לא קלות. למדתם באלונים להעיז, לשאוף, לקבל החלטות, לממש חלומות. קולין מקארתי כותבת בשירה, אם אף פעם לא נעיז לנסות, לא נראה לעולם את הקשת בענן. אם אף פעם לא נחפש, לעולם לא נוכל למצוא. אם לא נתאמץ להתגבר על ספקותינו ופחדינו, לעולם לא נדע עד כמה נפלא לחיות בלעדיהם. אם לא נתמודד עם קשיים, לא נוכל להתחזק. אם לא נשמור על חלומותינו, נאבד אותם לנצח. על כן, בוגרים יקרים, זו עצתי לדרככם החדשה. האמינו כי יש לכם ייעוד וכוח פנימי להגיע למה שאתם מצפים מהחיים. התנסו ודעו כי החיים מזמנים גם אכזבות וקשיים. דרכם תוכלו להיות אנשים חזקים יותר. וחשוב מכל, היו בני אדם. מהו אדם אתם באשר הוא? אהבה כרוכה בהקשבה ותשומת לב. אהבה שמאפשרת נתינה ולא רק קבלה. ד' באדם מצביעה על דרך ארץ, נועם הליכות, התחשבות והתייחסות בכבוד לזולת. מ' באדם מצביעה על מחויבות לסביבה, מחויבות למשימה, התחייבות לביצוע. היא אשר עושה את ההבדל בין עשייה לבין עשייה עם תוצאות. אל נא תוותרו על אף אות מהווייתכם כאדם. שאו ברכתי איתכם במעבר לחטיבה, להצלחה, הגשמה ובעיקר אושר נפלא. ברכות גם לכם ההורים ותודות על שהייתם שותפים לנו בחינוך ילדיכם, על כי נתתם אמון בבית הספר ובצוות. רבו נחת מילדיכם ויהיו גאים בהם, הם ראויים לכך. ברצוני להודות לכל העושים להצלחת אירועי סיום המחזור, והשותפים הם רבים, לכן לא אמנה בשמם. כל צוות בית הספר שעזר, המחנכות והמורות המקצועיות, ההורים הפעילים ואחרונים חביבים, הבוגרים. ערב נעים לכולם. אבל מה עם ההורים שלנו? מה להם? אין ברכה בשבילנו? סיום בית הספר היסודי זאת חגיגה גם בשבילנו ההורים. חגיגה והזדמנות למין סיכום ביניים. ב6 השנים מאז נכנסתם גאים אבל מבועלים לבית הספר, ליווינו אתכם בהתמודדות הראשונה של חיים בתוך מסגרת, שגם אם לא תמיד קלה ונעימה חייבים ללמוד לתפקד בתוכה. ניסינו לתמרן בין חובתנו כהורים להתייצב תמיד לצד ילדינו, להעניק להם גיבוי, לבין ההבנה שאתם חייבים ללמוד להתמודד גם בעצמכם. ניסינו, בטוח לא תמיד בהצלחה, לתמרן בין חובתנו כהורים להתערב ולהשפיע על הנעשה בבית הספר, לבין ההכרה שעלינו להשאיר את העבודה המקצועית בידי אנשי המקצוע, המורות והמחנכות. לא תמיד הצלחנו לתמרן, להלך על החבל הדק המפריד בין מעורבות להתערבות, בין מעקב ערני לבין פרשנות טורדנית. תודתנו למחנכות ולמורות שעמדו לא רק מול כיתות ההולכות וגדלות,
בדרישות המערכת ההולכות ומקשות, וגם במעורבות והלחצים שלנו, ההורים. יעל, מחנכת ו1, תודה על ההשקעה העצומה, ההתלהבות המדבקת שבזכותם הצלחת לגשר על פני פירודים שגרמו לסבל לא מבוטל. פינית גם על חשבון הזמן הפרטי שלך את עצמך להקשיב לבעיות ולמשברים, להקשיב לילדים תמיד מתוך כבוד, אך מבלי לפתור אותם מאחריות אישית. לא חיפשת את הדרך הקלה ולנגב דמעה. דרשת ביקורת עצמית גם כשזה לא היה נוח ונעים. מסרים כנים ופשוטים של יושר, הגינות וכבוד. בקיצור, מחנכת. הורי ו2 מודים במיוחד לרותי, המחנכת שקיבלה על עצמה כיתה שבלשון המעטה נחשבה למאוד שובבה. כיתה שסבלה מדימוי עצמי ובציבורי שלילי. בידי רותי הם הפכו כחומר ביד היוצר. ההתמודדות עם 37 תכשיטים ולעיתים גם עם הוריהם לא הייתה משימה פשוטה. הצלחת רותי והצלחה כולה שלך, ואנחנו שנהנים מתוצאותיה מודים לך מקרב לב. ומהורי ו3 שמחתי לגלות בבית הספר אלונים צוות של אנשים טובים מאוד, שעזרו לקדם את ילדינו, תמכו, לימדו ועודדו. אנו מודים לכם, עינת שהייתה מסורה לכיתתה כפי שהתקשה, לפנינה שבזכותה ילדי דיבר אנגלית חופשי בניו יורק ואפילו הזמין המבורגר שלו לבד במלבמה, לשאר, יהודית ויעל ששילבו ספורט עם מחשבים, לרונית שלימדה כל צעד וצליל, לחגית שאיתה ציירו, ולעירית וללריסה שלימדו אומנות מהי. תודה מיוחדת לעירית ימיני, המנהלת של בית הספר, שבזכותה הכל זורם. ובמסגרת מאזן הביניים לילדים, אם בנוסף לחומר שהספקתם, בית הספר הצליח גם לגרות את הסקרנות והערנות שלכם, הרי שבית הספר הצליח, ובזה דיינו. אם בנוסף להכנה לחיים ההישגיים, בית הספר הצליח גם להשאיר אתכם עוד קצת בעולם של ילדים, יצאנו כולנו מאושרים. אבל אם אתם יוצאים מבית הספר גם עם מטען של סבלנות וסובלנות, הרי שבית הספר השיג מטרה עוד יותר גדולה ועוד יותר חשובה. ולגבי העתיד, קשה לי, אני לא מורה, לדבר אל כמעט 90 ילדים. מקווה רק שאת מה שאני מאחלת לביתי מדבר אל ובעד כולם. אני מאחלת לך ומקווה שתגדלי, גם בעזרת בית הספר, בתחושת שייכות לארץ, לשפה, לנופים, לצבעים ולריחות, עם שורשים איתנים. אני מאחלת לך שתגדלי, גם בעזרת בית הספר, למחויבות לסובב אותך, למעורבות ואכפתיות, עם אופקים רחבים. אני מאחלת לך את הכל. אני יודעת שזה שאפתני ומלא סתירות. אני חולמת שחייך יהיו שלווים ובטוחים, מלאי אושר וחיוך. אני מאחלת לך שתלמדי לקבל את עצמך כפי שאת, על כל הכוח, היופי, אבל גם... אבל מי באמת חינך אותנו מדי יום? וטרח והשקיע ודאג עד תום? לאורך כל השנים שקדו ועמלו עד לרגעים האחרונים. רותי, יעל ועינת, בבקשה. ערב טוב, תלמידים, הורים, מורים, מנהלת בית ספר, עובדים ואורחים. בוגרים יקרים, לפני 6 שנים, קטנים ונבוכים, נכנסתם בשערי אלונים. עם חלוף הימים התבגרתם והפכתם לחלק בלתי נפרד מבית הספר. למדתם, השכלתם, השתתפתם בפעילויות, תרמתם ונתרמתם. צמחתם ותפקדתם כבוגרים שווי זכויות, התורמים לחברה, מובילי פעילויות ורעיונות. ילדיי האהובה וכיף, של דאגה משותפת והדדיות. בשיחותינו הרבות השתדלתי להפנות לכם ערכים שיכשירו אתכם לחיות בחברה.
ערכים של סבלנות וסובלנות, של שיתוף פעולה ועזרה לזולת, של מתן כבוד לאחר והגינות, את היכולת להיות קשובים למצפונכם וכלים להתמודד עם אתגרי העתיד. היום, כשאני מתבוננת בכם, עומדים בפני תקופה חדשה, שלב חדש בסולם החיים, בטוחה אני שאתם יוצאים מכאן כבוגרים זקופים ובטוחים, כאנשים המאמינים איש איש בערכו וביכולתו לעצב את דמותו, היודעים שאין אמת אחת ויחידה ושדברים רבים תלויים בכם ובעשייתכם. תקופה משמעותית בחייכם מסתיימת עם עזיבתכם את בית הספר היסודי. את השפעתה לא תוכלו אולי לזהות היום, אך לי אין ספק שדווקא בבגרותכם תשכילו להכיר ולהוקיר את היסודות והמקורות מהם ינקתם, ואשר השפיעו על עיצוב אישיותכם וקביעת דרככם. אמרו חז"ל, 3 שמות לו לאדם, אחד מהם שקוראים לו אביו ואמו, ואחד מהם שקוראים לו בני האדם, ואחד מהם שקונהו לעצמו. טוב מכולם מה שקונה אדם לעצמו. בדברים אלו של חז"ל אני מציידת אתכם. עלו והצליחו בהמשך דרככם, ואל תשכחו לקחת עמכם את השם שילווה אתכם, כי הוא בבואתכם. בשמכם אודה לכל המורים שעשו במלאכתם נאמנה במשך כל 6 השנים, ועמלו למענכם במסירות ואהבה, ולאורכם הנפלאים אשר עזרו לנו בכל שביקשנו ואף מעבר לזה, כדי שנוכל לעשות יחד בשותפות, לבלות בכיף ולחוש לא סתם כיתה, אלא ממש משפחה. היו ברוכים תלמידיי, והתברכו בכם הוריכם. הצליחו, עשו חיל ושובו לבקר. בהצלחה שלכם אוהבת יעל. ערב טוב. סוף כל סוף הגענו לרגע הגדול, אחרי שעות של הכנה מלוות במתח רב. ערב טוב, תלמידי ו' 3 היקרים. כמעט שלא שמנו לב מה שסלחת לי
לחופשה, עכשיו יוצאים כי נפרדים, כעת אנחנו הרי הפכנו לבוגרים. וגם לנו, התלמידים, יש מה לומר. ננצל ההזדמנות להעלות דבר. לא נוכל שלא להגיש ברכה, שהכל כאן ראויים לתודה. בשמם של הבוגרים, שני שרבי, רון קורמוס, יואב לובנברג, שירה אינדי ועדי שני, בבקשה. מנהלת בית ספר, מורים, הורים, אורחים, בוגרים יקרים. קשה לסכם 6 שנים בכמה מילים. 6 שנים עם המון שינויים, חידושים ומעברים. כשהגענו לכיתה א', חששנו מאוד, וקיווינו לראות פנים מוכרות. קיבלו אותנו בחום ואהבה. למדנו לקרוא ולכתוב, קראנו ספרים ושרנו שירים. היה פשוט מדהים. עברו שנים, אנחנו החכמנו, התגבשנו, מצאנו חברים והשקענו בלימודים. ופתאום הפכנו לבוגרים. כבר עברו 6 שנים, כבר צריך להיפרד מהכיתה, מהחברים, מבית ספר אלונים. אז מה היה פה בכלל? בבית ספר אלונים ניתנה לנו הזדמנות לפעול בתחומים שונים. ליזום, להציע, להביע דעות, ותמיד תמיד לנסות ולשנות. היו מפגשים וסדנאות, ימי כיף ופעילויות. אך מה שהכי טוב בבית הספר הזה זו האווירה. פה אנחנו ממש כמו משפחה. המורות תמיד עוזרות, אוהבות ומשקיעות, כל כך סובלניות. בזכותן למדנו להכיר וליהנות אחד מחברתו של השני. דבר זה נתן את אותותיו מיד. התגבשו בינינו חברויות מקסימות, ואף נוצרו חברויות בין בנים לבנות. ולמרות שרובנו ניפרד בקרוב, תמיד נשמור על קשר ופינה חמה תישמר בלב. את אלונים לא נשכח אף פעם. בית הספר הזה יישאר חרוט בליבנו לעולם. ולפני סיום, מספר מילות תודה לכל המורים שהשקיעו למעננו במהלך 6 השנים. למנהלת בית הספר, עירית ימיני, שהובילה אותנו בדרכי היזמות לעולם פתוח ומעניין. לסגנית המנהלת איילה, שבשקט האישי שלה ראינו אותה עושה ופועלת למען כולנו, בכל אירוע, טקס ומסיבה. לאורית היועצת שהקלה עלינו את המעבר מילדות לבגרות, שהייתה לה אוזן קשבת לכולנו ושעזרה לנו במעבר לחטיבה. לחנה וורד המזכירות, שבסבלנות רבה עזרו לנו בכל עניין. למחנכות שליוו אותנו כל 6 השנים, אריאלה, לילי, זהבה, אורלי, רותי, יעל, עינת ואתי, על שהכינו אותנו לחיים, עזרו, תמכו וכמובן גם לימדו. למורות לשפות, פנינה, מירתה ותמי, על שלימדו אותנו אנגלית וצרפתית, ושהראו לנו ששפה זרה יכולה להיות מוכרת ואף מענה. ולכל המורים המקצועיים שהיו איתנו, נועה, שאול, אפרת, עירית נוביק, לריסה, לבנה, שרה, ברוריה, זהבה פז, יהודית, תלמה, מירה, אלה, צפי, אסתי, חגית וחנה. תודה שלימדתם אותנו, עוררתם בנו עניין בתחומים שונים והשארתם אותנו בידע רב ובערכים של אנושיות, חברות, רעות ואהבת מולדת. ולרונית המורה למוזיקה ששרה איתנו, נגנה וניצחה על המלאכה בשיעורים, באירועים ולקראת מסיבת הסיום. תודה לכם בית ספר אלונים על 6 שנים ולילות אתגרים. אנו הבוגרים, התאבנו עם הקטנים, שעות חינכנו, הקדשנו והיינו למופת. התפנינו, שיחקנו ועזרנו בכל עת. לא פלא שעלינו קשה הפרידה, כי הפכנו חברים על אף פער הגלים.
אנו אוהבים אתכם, ילדי כיתות א', ומקווים שתמשיכו את דרכנו בהתמדה. נציגת כיתות א', גברת חן, בבקשה. אני וחבריי נמשיך בדרך שסללתם לנו. צאו לדרך עם שיר בלב והרבה הצלחה. וכמיטב המסורת, משך י"ט שנים, טקס העברת הדגלים. דגלים, תפוס מקום. קדימה, צעד. אתה שומע מה שאני אומר? כן. תסגור את זה. אוקיי. די. בסדר? למה אתה שם את האצבע שם? לא, לא. אתה יודע, זה מצלם. כמה נמשים! אני סדק אותו. סילקתי אותו. צילמתי. בוגרים יקרים, לא לשווא חיכיתם עד כה. היכונו לחלוקות ספרי התנ"ך. המנהלת עירית ימיני ועינת שכטר לבב 3, בבקשה. לזרובסקי איתן, ליבר לירז, יעל רגב, לבב 1, בבקשה. אדרי מור, אהרון עדי, אפלברג יעל, בוגר שני ובוכמן יפתח בבקשה. באסל אירן, ברזל שי, ברינקר חגית, גובזנסקי רון, דרולסמן רועי, בבקשה. הינדי שירה, הכהן שחר, דקסלר עומר, זגל ליאור, חסיד הילה, בבקשה.
מיכל, בבקשה. פרנקל רועי, צבן תומר, קודלר קים, קורמוס רון וראובן תומר, בבקשה. רשת מיכל, שוקי אדר, שוורץ סמיר ושחורי אלונה, בבקשה.
השמיים, שניים כמו זגניים. יש אלופה מתחת לשמיים, בינתיים אנו אותה.
בטוח. אז מגיעה להם התודה, לכל אלה שטרחו ועשו במלאכה להצלחתו של ערב זה. להורים שלקחו חלק בתכנון וארגון ערב זה וטיול הסיום, ועזרו רבות להצלחתם. למחנכות היקרות, רותי, יעל ועינת, שטרחו ועמלו למעננו מחנכות היקרות, רותי, יעל ועינת, שטרחו ועמלו למעננו ללא לאות ובאהבה אין קץ. כל ילד בעיניהן עולם ומלואו ולא קיים אחר בלעדו. למנהלת בית הספר רית ימיני שתמכה ועמדה מאחורי ערב זה ביחסה האישי, החם והאוהב. לאיילה שבנועם הליכותיה הייתה עמנו, תמכה, נתנה יד בכל עניין ועזרה בהפקת ערב זה. לפנינה, אשר נתנה יד בכל שנתבקשה, לא חסכה כל מאמץ, שמרה עלינו ודאגה שנוכל לערוך חזרות באין מפריע. לשאול, המורה להתעמלות, שהדריך אותנו במסירות. לעדנה, אוי. לעדנה אשר על כתיבת שמותינו בספרי התנ"ך. לאתי אשר הראה באהבה את ספר המחזור. לעירית נוביק, אשר תכננה את התפאורה היפה, עמלה רבות וטרחה בעיצובה, והכל עם חיוך והמון אהבה. ללריסה, שעזרה בעיצוב התפאורה ותמיד נתנה יד בכל שנדרש. לשרה, שאותנו לימדה לרקוד בחום ואהבה. לנו הקדש ימים רבים ובזכותך זכינו לשהות בנתון בהופעתנו היום. לבוריה, שתמיד היא שלנו ואיתנו ודאגת לכל. כך גם במסיבה זו עמלת, טרחת ועזר כדי שערב זה יהיה מוצלח. לאונית, אשר על העיבוד המוזיקלי ועל השירה. תודה מכל הלב על ההשקעה, הנכונות, האכפתיות והעם האהבה שהענק לנו. המוזיקה שבך הפכה אותנו לגוש מלוכד. תודה גם על התנדבותך לליווי טיול הסיום שלנו. לזהבה פז שהגיאוגרפיה אצלה אינו רק מקצוע הוראה, אהבת הארץ והאדם הם חלק ממנה. תודה על התנדבותך לליווי טיול הסיום שלנו, על שדאגת לנו והיית עמנו, את הכיף שעשינו יחד לא נשכח. לגברת המזכירה, שלא חסכה כל מאמץ ועזרה לנו בכל בקשה שביקשנו.
ליוסי ויעקב הנאמנים והמסורים, שתמיד היו נכונים לעזור וידם הייתה בכל עזרה, קטנה כגדולה. ואחרונה חביבה לאורית שתרמה רבות לגיבוש הכיתות ולמעבר שלנו לחטיבה. מחזור י"ט מודה באהבה לצוות בית הספר על 6 שנים של מסירות. ורגע לפני פרידה קבלו שי צנוע מבוגרי המחזור.
אף אחד לא הולך. מה זה? אל תתחילו כמו בטיול. אנחנו ההורים שעבדנו, עמדה בראשנו, אימא מיוחדת במינה שתרמה והרימה גם את הטיול וגם את הערב הזה, כמובן בעזרת אחרים, אבל מגיע לה את כל מחיאות הכפיים. ציפי כהן. תודה רבה על כל השנים שהיינו יחד, וכל התלמידים בהצלחה בהמשך.